היי, hey, מה קורה? רוצים לראות משהו מגניב דרך הפלאפון? אם כן, תעצרו את הסרטון ותכתבו בתגובות מגניב. עשיתם את זה. מושלם. בעוד שנייה אני הולך לעבור על הקלפים ממש ככה. כל מה שאני רוצה מכם זה שתחשבו על קלף אחד, אוקיי? אבל אל תהיו ברורים ותחשבו על העשייה הלום. סבבה? יש לכם קלף? מושלם. עכשיו, יכלתם לחשוב על כל קלף מ-52 קלפים. הסתכלו עליי. כן, יש לי הרגשה. זה מה שאני חושב. אני אוציא קלף אחד, אני אשים אותו פה. אוקיי? עכשיו, אם אתם לא רואים את הקלף שלכם בחבילה, תנו לייק, תנו תגובה, ותנו שיתוף לסרטון. סבבה? אתם צריכים לעשות את זה.